פרופסור גדעון ביגר, אנחנו הגענו עד הרעיונות של המנהיגות היהודית, איזה הצעה של גבולות להגיש לוועידת השלום, והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך, מה עם גבולות ההבטחה? מה עם גבולות בית ראשון, בית שני? מה עם זכותנו ההיסטורית? זה אני בכלל לא עלה בשום צורה? הזכרתי את זה קודם, כאשר המנהיגות הציונית אומרת, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, האל שלנו נתן לנו את הארץ, אבל גם המוסלמים וגם הנוצרים יכולים לבוא ולהגיד את זה. אנחנו יכולים להגיד גבולות דוד ושלמה, אז הנוצרים יבואו ויגידו גבולות הצלבנים. ומי אמר שזכותנו טובה יותר מאחר? ולכן אמרו, לא כדאי להסתמך על העבר, מה גם שרצו שטח, למשל, על אף הסיפור של שלמה ואולי עוזיה ששלח אוניות מציון גבר, בשום מקום לא היה ברור שהנגב ועד למפרץ אילת היה בעצם חלק ממדינה יהודית, ורצו את כל השטח הזה. ולכן אמרו, אם אנחנו נבקש את הגבולות הללו, את הגבולות ההיסטוריים, גם זה לא תמיד טוב, ולכן הלכו על הרעיון של גבולות העתיד. אנחנו מסתכלים לעתיד ולא לעבר. אנחנו רוצים גבולות בשביל היהודים שיבואו לארץ ישראל. זאת אומרת, מה המסקנה מבחינה, נקרא לזה, לאומית, שבתקופה ההיא הדתיים הלאומיים, מעמדם היה נמוך מאוד? לא, הדברים הלאומיים, כן, הדברים הדתיים. לא, הדתיים הלאומיים, אני מתכוון. לא, הדתיים הלאומיים. מבחינה פוליטית, לדתיים הלאומיים לא היה באותה תקופה יכולת לקבל החלטות ולהשפיע. הם לא היו בכלל בתוך ההנהגה הציונית, הם רק מאוחר יותר בכלל מצטרפים להנהגה הציונית. הנהגה הציונית, נזכור שהרצל לא היה בדיוק יהודי דתי חרדי, וגם לא וולפסון וגם לא כל האחרים שאנחנו הזכרנו. לא, גם החרדים היום אנטי-ציונים, אבל אני מדבר... אני לא מדבר על החרדים. תגיד, הרב קוק לא היה לו מה להגיד? הרב קוק עוד לא היה בכלל, הרב קוק באותה תקופה, ערב המלחמה היה הרב של יפו, עזב את הארץ בזמן המלחמה, והוא לא היה יותר מאשר רב של עיר יפו. רק אחר כך הוא מתמנה לרב הראשי של יהודי ארץ ישראל בתקופת המנדט, ואני עוד אגיע לזה, כי מי שיצר את שיטת שני הרבנים, רבותיי, זה... השלטון הבריטי במענה לדרישה הציונית האשכנזית שאמרה יש רב ראשי אחד החכמבשי הספרדי אבל אין מי שיתפל באשכנזים ואז לחצו לבריטי ומינו את הרב קוק ומאז אנחנו חיים עם שני ראשים אבל זה לא נוגע לעניין הגבולות זה מה שהם הציעו טוב אוקיי. מה התפתח? יפה, את הדרישה הזאת, כמו את הדרישות של האחרים, שמו במגירה, ובעצם אף אחד לא התייחס לזה. אף אחד לא התייחס לגבולות האלה, אם כי יש כאלה שטוענים, בעיקר בצד הערבי, שזה מה שאנחנו תמיד רצינו, ואנחנו ממשיכים לרצות את זה. הנה, אפילו מלחמת לבנון אמרה, אתם כבר אז רציתם את הליטני, עכשיו הצלחתם להשיג את זה. ועוד כל מיני דברים כאלה. הדבר היחידי שהיה לזה משמעות, זה כשלא קיבלנו את זה, פה יש דבר מאוד מעניין. מה שביקשנו ולא קיבלנו, זה כאילו שלקחו לנו. תבינו. כל רעיון שתי גדות לירדן, כל רעיון של עבר הירדן המזרחי זה חלק מארץ ישראל, כי זה מה שאנחנו דרשנו, וכשלא קיבלנו אז קרעו מאיתנו את עבר הירדן, כמו שקרעו מאיתנו את הגליל הלבנוני, כמו שקרעו מאיתנו שטחים אחרים, אף אחד לא התכוון לתת לנו, וראינו כבר מה שאלנבי עשה, וכך רצו לראות את זה כבר ב-1918. אבל זה אתוס בתוכנו, כאמור, מה שביקשנו ולא קיבלנו, כאילו לקחו מאיתנו. בכל אופן, שמו את זה במגירה, כמו את הדרישות של האחרות, ופה יצרו דבר מאוד מעניין. באותה תקופה, דרך אגב, יוצרים גם את הגוף הבינלאומי שנקרא חבר הלאומים,
שהוא צומח מתוך ועדת מתוך ועידת השלום, הגוף שתפקידו בעצם כמו תפקיד האום, הוא לא כל כך מצליח בזה, אבל זה האבא של האום, אם נאמר. הבעיה המרכזית הייתה שהנשיא וילסון לא הצליח לשכנע את הקונגרס שלו להצטרף לשם, אז אמריקה לא מצטרפת לזה, וזה יוצר בעיות בהמשך. אבל ועידת השלום דנה במזרח התיכון ואומרת, תראו, המצב פה שונה מאירופה. תושבי האזור, ואני כמעט מצטט בתרגום, אינם יכולים לעמוד ברשות עצמם בתנאים הקשים של העולם המודרני. הווה אומר, הם לא מספיק מפותחים לעצמאות. הם לא יכולים להיות כמו הפולנים, הפינים, הצ'כים או היוגוסלבים. הם לא מספיק מפותחים. אז מה עושים במקרה הזה? ופה פנו למצג משפטי מאוד מעניין. מה עושים עם ילד שהוריו נפטרו והשאירו לו רכוש? הוא לא יכול לנהל את זה, אז ממנים לו אפוטרופוס שהוא יגדל את הילד, יחנך אותו, יטפל בעסקים שלו עד שהוא מגיע לבגרות, מגיע לבגרות, מחזיר לו את כל הדברים, לוקח כמה גרושים דמי טיפול, ובזה מסתיימת האפוטרופסות. ואז אמרו, בוא נעשה את זה לגבי אותם העמים שהם לא מספיק מפותחים, ניתן מנדט למדינות מפותחות, שתפקידם יהיה לקדם את השטחים לקראת עצמאות. וזה מה שמביא לכך ששנתיים מאוחר יותר, כל הדיונים בנושא הזה לקחו שנתיים, ובוועידה, ועידת משנה של ועידת השלום שמתכנסת בעיר סן רמו שבאיטליה, 24 לאפריל 1920, מתקבלת החלטה לגבי המזרח התיכון, להעניק לצרפת מנדט על סוריה ולבנון, ולהעניק מנדט לבריטניה על מסופוטמיה ופלסטינה. מסופוטמיה זה השם היווני של ארץ בין הנהרות, מה שהיום זה עיראק. מסופוטמיה ופלסטינה יהיו מנדט בריטי, וסוריה עם לבנון יהיו מנדט צרפתי, כאמור תפקידם של הצרפתים והבריטים לפתח את השטח, לחנך את התושבים ולהוביל אותם לעצמאות. הדבר הזה נראה אולי אוטופי, אבל כל הוועידת השלום הייתה ועידה אוטופית, וכמובן כל מיני דברים פוליטיים נכנסו. הקורדים והארמנים, הייתה מחשבה שהאמריקנים יהיו האפוטרופסים שלהם, אבל ארצות הברית כאמור לא הצטרפה בעצם לארגון של חבר הלאומים. באותה תקופה אטאטורק מצליח להשתלט על כל מיני שטחים, זה לא נוגע כרגע לנו, הם לא מקבלים, הקורדים עד היום לא קיבלו עצמאות, הארמנים קיבלו עצמאות רק לאחר נפילת ברית המועצות, וזה קיים כאן עם בעיה אחת קטנה. אף אחד לא יודע מה זה מסופוטמיה, מה זה סוריה, מה זה לבנון, ולענייננו מה זה פלסטינה. כבר דיברתי על זה בהרצאה הראשונה, כל אחד חשב אחרת על פלסטינה, ולכן בעצם נאמר שבריטניה וצרפת ידונו ביניהן היכן יעבור הקו שמפריד בין שטחי המנדט הבריטים ושטחי המנדט הצרפתיים, וכל אחת מהן תחלק את השטח שלה, צרפת תחלק את השטח שלה לסוריה ולבנון כראות עיניה, ובריטניה תחלק את המסופוטמיה ואת פלסטינה כראות עיניה, וכך מתקבל עיקרון המנדט.
כאמור 24 לאפריל 1920, כאשר הרעיון המרכזי שזה יסיים את השלטון הצבאי, לוקחים עוד כמה חודשים, שאני אזכיר תכף מה קורה בהם, ובראשון ליולי מגיע לארץ הרברט סמואל כנציב עליון אזרחי בריטי ראשון, הוא פותח את שרשרת הנציבים הבריטים שמנהלים את ארץ ישראל עד לסיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל במאי 1948. כלומר, זה המצב הפוליטי, אבל באמצע יש עוד אלמנט שמשפיע בסופו של דבר על הקווים. פייסל, שכבר הזכרנו אותו, שמגיע לדמשק בראש הלוחמים הערבים, מגיע אחר כך לוועידת השלום, נפגש עם ויצמן עוד קודם באזור מצפון לעקבה, נעשים כל מיני הסכמים בין הצדדים, הוא מנסה להשיג את עצמאות הערבים, ולאט לאט הוא מבין שהוא לא יקבל את עצמאות הערבים, וכתוצאה מזה הוא מכריז על עצמו בראשון למרס 1920, מכריז על עצמו כמלך הערבים בדמשק, שכל תחום שלטונו המעשי זה פחות או יותר הארמון שלו בדמשק, אבל הוא מכריז על כל השטחים שיושבים הערבים, הוא מלך הערבים שיושב בדמשק. כאמור, כמה, דרך אגב, על רקע זה קורה גם אירוע תל חי, שאנשים שהיו קשורים לפייסל מגיעים לתל חי ומחפשים שם חיילים צרפתים שמסתובבים בשטח, ושם מתפתח האירוע הזה שנחרט עמוק בתולדות עמנו, בתולדות ארצנו, אבל כפי שאני אראה בהמשך לא היה לו שום קשר לקביעת הגבול בצפון, שום קשר, ואני אומר את זה בצורה קטגורית, ואני תכף אסביר איך נקבע הגבול בצפון. המעמד של פייסל לא מחזיק הרבה זמן מעמד, ברגע שצרפת מקבלת את המנדט על סוריה ולבנון, הם שולחים צבא צרפתי לכיוון סוריה, נוחתים בלבנון, מתחילים להתקדם לכיוון דמשק, ובאוגוסט 1920 הם נפגשים בצבא של פייסל, באזור שנקרא על יד הכפר מייסלון, תוך 5 שעות מפצפצים את כל הצבא הערבי, משתלטים על דמשק, פייסל בורח לארץ ישראל, משם בורח ללונדון, מגיע ללונדון, והבריטים לוקחים אותו וממליכים אותו על עיראק, ופייסל נעשה המלך הראשון של עיראק שנוצרה על ידי הבריטים. כן? מה הבריטים עם אבא שלו? אבא שלו נפטר בינתיים? אבא שלו נשאר בינתיים בחיג'אז. אבא שלו הכריז על עצמו כמלך חיג'אז באותו זמן. והוא כאמור מקבל את עיראק, כשהבריטים קובעים את הגבולות של עיראק, ואני אגיד את זה רק במשפט אחד, בצפון מול הצרפתים, בצפון מול הטורקים, בצפון מערב מול הצרפתים, במערב מול עבר הירדן, בדרום מול ערב הסעודית, זה הגבולות של עיראק, ועל ידי כך הם יוצרים את העם העיראקי, ואני עוד אחזור לזה בהמשך, ופייסל נהפך המלך של עיראק, אבל אחיו הבכור, או השני בעצם, הבכור נשאר עם האבא בחיג'אז, עבדאללה, שאנחנו מכירים אותו כעבדאללה מלך ירדן, אבל עדיין היה אז אמיר, יוצא מחיג'אז עם צבא במטרה להילחם בצרפתים כדי להחזיר את פייסל אל השלטון. והוא מגיע לעבר הירדן, והבריטים שיושבים באזור, ולא מעוניינים שבעל ברית אחד שלהם, הערבים, ילחם בבעל ברית שני שלהם, הצרפתים, אומרים לעבדאללה, שב בעצם בעבר הירדן, אל תתקדם לכיוון סוריה, תשב שם
תנהל בינתיים את השטח תחת חסותו של הנציב העליון שיושב בירושלים, ונראה לאיפה אנחנו נגיע. פייסל עבדאללה יושב שם בצורה זמנית, ב-1920, כן, ישר אחרי שפייסל מרזיק את עצמו שם. אני אומר שוב, זמנית תשב שם, כמובן נכדו או נינו עדיין שולט בירדן בתור עבדאללה השני. אז הנה עוד דבר זמני שנשאר קבוע, ונגיע ונראה איך שזה קורה. בינתיים הבריטים מתחילים להתבסס בארץ, אבל הם צריכים לדון בשאלה מה זה פלסטינה שאנחנו מקבלים אותה. ואז מתחילים דיונים פנים בריטים מצד אחד ומול הצרפתים מצד שני, כדי לקבוע את גבולות הארץ. והקווים נעשים כל אחד בנפרד, הקו בדרום מול מצרים, הקו במזרח והקו בצפון מול סוריה. ולכן אני אקדיש כמה מילים לכל אחד מהקווים הללו שנקבעים בסופו של דבר כקווי ארץ ישראל. הדיונים על הקו הדרומי מתחילים עוד בזמן ועידת השלום, כאשר בעצם בבריטניה מתחילים לחשוב מה לעשות עם פלסטינה. במשרד החוץ מסרטטים מפה, ובמשרד המלחמה מסרטטים מפה, כל מיני אנשים מסרטטים מפות שונות כדי להגיד מה הם חושבים שצריכים לפלסטינה. בינתיים בוועידת השלום, בלפור שיושב ראש בוועידת השלום, משאיר באנגליה אדם בשם קרזון שימלא את מקומו בזמן שהוא מנהל את ועידת השלום בפריז, שולחת למצרים, אנשים בפריז שולחים למצרים בשולט בריטניה כדי לקבוע מה הקו בין ארץ ישראל לבין מצרים, שולחים הצעה שמעבירה קו שעובר מדרום לים המלח, פחות או יותר עד לקו של 1906, ואומרים זה הקו שאנחנו מציעים לארץ ישראל. במברק הזה הם אפילו מסמנים מסילת ברזל שיוצאת מדרום ים המלח ומגיעה עד לרפיח, כדי להוציא את המינרלים שיופקו בים המלח, שאף אחד עוד לא דיבר על זה. את זה מתחיל להביא לחליפת מברקים, כשמצרים רוצה קו שיבטיח את הגנת התעלה, שהרי מלחמת העולם הראשונה התחילה באזור כשהטורקים כמעט מגיעים לתעלה, ולכן הם מציעים קו שיעבור לאורך נחל עזה, נחל עזה שמצרף לנחל באר שבע ואז לכיוון הערבה, כלומר כל הנגב שיהיה במצרים. ומתחילה חליפת מברקים בין פריז, שם יושב משרד החוץ הבריטי, לבין קהיר, כשהבריטים מפריז רוצים לדחוף כמה שיותר דרומה, כדי להגשים את הקדה הציונית. בין היושבים שם יושב גם לורנס, איש ערב. לעומת זאת מצרים רוצה לדחוף כמה שאפשר את הגבול צפונה כדי לשמור על התעלה, ומעלים כל מיני נימוקים מעניינים. למשל, מישהו מציע את הקו בוודי, אפילו צפונה לוודי עזה, ואז עונים לו מפריז, רגע, ארץ ישראל זה מדן ועד באר שבע. ואחר כך לורנס בא ואומר, תראו, באזור הזה יש סיכויים למצוא נפט, ורק ליהודים יש את האפשרות למצוא את הנפט באזור קורנוב, אז צריך לצרף את זה. ואז המצרים, אני אומר, הבריטים שיושבים במצרים, אומרים, רגע, כל הבדואים של האזור הזה חיים על עזה ועל באר שבע כמרכזים שלהם, אז צריכים שעזה ובאר שבע יהיו בתוך מצרים. בסופו של דבר דיונים הלוך ושוב, עד שמישהו בא עם רעיון מאוד מעניין. למה לא נאמץ את הקו שקבענו ב-1906? א', הוא כבר מסומן בשטח.
ולא צריך להתחיל לסמן בשטח. ב', הוא נותן לכל צד חלק מהשאיפות שלו. המצרים תקבל את השטח שאחר כך ייקרא, הרבה מאוחר יותר, אזור חבל ימית, שאותר שזה השטח היחידי שאפשר שם לקיים חקלאות, ולכן אפשר למשוך משם מיסים בשביל לקיים את המשטר בסיני. היהודים יקבלו מוצא לים סוף שהם מבקשים. העזתים קשורים יותר לארץ ישראל מאשר למצרים, והגבול כבר קיים. ומי שאומר, רגע, ומה יהיה עם הבדואים? אז אמרו, במקום באר שבע, תבנו להם מרכזים באבו אגלה ובקונטלה, וחוץ מזה, מישהו כותב על המסמכים שם, who cares about the Bedouins? למי אכפת מהבדואים? וכתוצאה מזה, מוחלט במשרד החוץ הבריטי, בלי שאומרים לאף אחד, שקו 1906 יהיה הקו בין פלסטינה לבין מצרים. לא מודיעים את זה לאף אחד, זה החלטה פנימית של משרד החוץ הבריטי, שרק שנים מאוחר יותר מתגלית, שאפילו כשסמואל מגיע לארץ ישראל בתור נציב עליון, הוא שואל איפה הגבול בדרום, עוד לא אומרים לו. אבל כבר החליטו שזה הקו, וכתוצאה מזה קו 1906 נהפך בסופו של דבר לקו הגבול בין ארץ ישראל לבין מצרים, בסופו של דבר זה היום הקו בין מדינת ישראל לבין מצרים. החלטה פנימית של משרד החוץ הבריטי. בצפון הדברים הרבה יותר מסובכים. בצפון צריך לקבוע קו בין המנדט הצרפתי לבין המנדט הבריטי. בדיונים שמתחילים, קלמנסו, ראש ממשלת צרפת, נוסע ללונדון להיפגש עם לויד ג'ורג', ושניהם מגיעים לדבר מאוד מעניין. ברור לנו לחלוטין שגבול ארץ ישראל זה מדן ועד באר שבע, זאת הנוסחה התנכית, אז אנחנו צריכים לקיים את העסק הזה. וחוץ מזה, the holy river Jordan is the river of the holy land, כלומר, הנהר הקדוש ירדן הוא נהר של ארץ הקודש. לכן הירדן ומידן זה מה שצריך להיות הקו. לגבי הדרום זה לא מעניין את הצרפתים. הצרפתים מאוחר יותר מנסים לדבוק בהסכם סייקס פיקו, שכאמור הקצה לצרפתים קו, שהקו הדרומי שלו זה הקו בין טבחה שבצפון מערב הכנרת לראש הנקרה. והם רוצים את כל השטח הזה. הבריטים אומרים, רגע, אבל יש שם יישובים יהודים, ואנחנו מבטיחים את ארץ ישראל ליהודים. אומרים הצרפתים, נכון, אבל כל היישובים היהודים שנמצאים שם, קשורים לברון רוטשילד הצרפתי, שזה ראש פינה, וזה מטולה, וזה כל היישובים ששייכים בעצם לצרפתים. אנחנו ניתן להם שם את החופש שהם רוצים. בקיצור, דיונים ארוכים שנמשכים בעצם עד לדצמבר שנת 1920. כל אחד טוען, התנועה הציונית טוענת, הצרפתים מוכנים לוותר, אבל הם רוצים את כל הליטני, והתנועה הציונית רוצה את הליטני, מפעילים לחץ על ממשלת צרפת, סוקולוב דובר הצרפתית, גש עם נשיא צרפת ונשיא הסנאט, ומפעילים את ארצות הברית וברנדייס, ובסופו של דבר, אחרי כל המאמצים הגדולים, הבריטים והצרפתים, שכאמור לא ידעו בכלל על אירוע תל חי, באותה תקופה נהרגו לצרפתים במאבק עם הערבים, 243 חיילים וקצינים, ועוד איזה 750 פצועים, אז השמונה שלנו בתל חי לא עשו להם שום רושם מיוחד. מגיעים הצרפתים והבריטים לקו שהוא בעצם נחתם ב-23 דצמבר 1920, דרך אגב להזכיר שאחרי אירוע תל חי, כל היישובים היהודיים של אצבע הגליל מתפנים ממקומם ולא נמצאים בשטח. אנשי תל חי בורחים לכפר גלעדי, לוקחים איתם אנשי כפר גלעדי, מגיעים למטולה,
ומפנים את מטולה, חלקם לצור וחלקם לאיילת השחר, ומשך כל זמן המשא ומתן בין הבריטים לצרפתים, אין אף יישוב יהודי באצבע הגליל. להזכיר את זה, זה דבר ששוכחים לספר לנו, כשמספרים לנו על תל חי ועל האירועים שהיו שם. מגיעים הצרפתים והבריטים לקו שיוצא מאזור ראש הנקרה, מגיע פחות או יותר עד לאזור מנרה של היום, מושך צפונה עד למטולה, עוקף את מטולה, משאיר אותה בשטח שלנו, מגיע לכיוון הירדן, חוצה את הירדן ועולה למחצית רמת הגולן, חוצה את רמת הגולן, יורד בנחל המשושים לכינרת, חוצה את הכינרת, מגיע לצמח ומשם לכיוון הירמוך. זה קו שנקבע בדצמבר 1923, בדיונים בין הבריטים וצרפתים שיושבים בלונדון ובפריז, לא בארץ ישראל, וקובעים את הקו הזה. זה קורה בדצמבר 1920, דצמבר נקבע הקו הזה, אבל קו שנקבע לגבי מפות בלונדון ובפריז, אין לו הרבה משמעות, צריך ללכת ולסמן אותו בשטח. ואז ממנים ועדת גבולות, לויטנן קולונל, כלומר סגן אלוף צרפתי בשם פולה, וסגן אלוף בריטי בשם סטיוארט ניוקומב, והם יוצאים עם חיילים ושוטרים לסמן את קו הגבול. ואז מסתבר להם כמה דברים בעייתיים. המיפוי לא היה מיפוי מדויק. המיפוי הסתמך על יותר מפות נחיות, חצי השמות שבמפה המקורית היו בכלל שמות נחיים, ומה שיותר חשוב היה, הסתבר שהרבה מאוד כפרים שנשארו בצד אחד, רוב השטחים שלהם היו בצד השני של הקו. ולא הבריטים ולא הצרפתים לא רצו לגרום לסכסוכים ולבעיות, ולכן סיכמו ביניהם סיכום מאוד מעניין. אם כפר נמצא בצד אחד, נזיז את הקו כך שכל האדמות שלו יהיו בשטח שלו. כלומר, אם הקו נמצא בצד הצרפתי, נזיז את הקו כך שכל האדמות של הכפר יישארו בשטח הצרפתי, אותו דבר עם הכפר נקבע שבשטח הבריטי. אבל לא היו מפות של כפרים, ואז הם הלכו מכפר לכפר, שאלו את המוכתרים משני הצדדים, עד איפה מגיע השטחים שלהם, ולאור מה שאמרו המוכתרים, סימנו את הקו, והזיזו את הקו בהתאם לזה, בתנאי אחד שאמרו, כדי שלא ירגישו שיש כאן הפסד בשטח, צריך פחות או יותר למצוא שטח מקביל למה שאנחנו מעבירים. אם אנחנו מעבירים פה 1,000 דונם, נצטרך למצוא 1,000 דונם שנעביר במקום אחר, כדי פחות או יותר להשוות. לא בדיוק דונם תמורת דונם, אבל בעיקרון שלא יהיה הפסד של המדינות. ולכן הם באמת מתחילים ללכת מאזור ראש הנקרה, לאט לאט מסתובבים בשטח, שואלים בכל מקום ובכל צד, עד שמגיעים לאזור מטולה. במטולה יש בעיה, כפי שאולי חלק מאיתנו זוכרים, למטולה, להיקרא מטולה, היו הרבה מאוד שטחים במרג' עיון או עמק עיון, שנמצא מצפון למטולה. ולכאורה היו צריכים את השטחים האלה לצרף למטולה. ניוקום בדוח שלו כותב שכשבאנו לשטח אנשי מטולה לא באו למפגש. ולכן קבענו את הגבול כפי שרצינו לקבוע. ניוקום לא היה ידוע בתור אוהב יהודים גדול. הוא גם היה שנים אחרי זה נשיא הבריטים החובבי הערבים בכל מיני אגודות. אבל הסיבה הייתה סיבה אחרת. הסיבה הייתה הקביעה שקבעו שני הסגני האלופים האלה, שעסקה בדברים בשטח. תראו, הצרפתים ישבו... למה הם לא באו למפגש העיקרים? זה מה שהוא כתב בתוך הדוח שלו. אנחנו לא יודעים בכלל אם זה נכון או לא נכון.
אבל אני, התוצאה הסופית הייתה שהשטחים האלה נשארו בתוך לבנון, אבל הסיבה העיקרית הייתה הרצון ששני הצדדים לסדר כללית את האזור, ותראו, הייתה בעיה, מי שקצת מכיר את האזור, הצרפתים יושבים בקונטרה, ובין קונטרה לצור עוברת דרך, שעוברת דרך הכפר בניאס וממשיכה לכיוון צור. בגלל החרמון, הדרך הזאת עוברת לרגלי החרמון, עוברת על הגשר שנמצא מדרום לרג'ר, הגשר שהיה קיים בשטח, היום אנחנו מכירים אותו, והולכת לצור. ורצו להבטיח שהדרכים של הצרפתים יהיו בידיהם. עכשיו, הדרך הזאת עוברת במעשה על יד הבית האחרון של מטולה. כן, כמה מטרים מצפון לבית האחרון של מטולה. מצד שני, רצו להבטיח את כל המים לארץ ישראל. הדרך שחוצה את הכפר בניאס, מעיין הבניאס, כפי שאנחנו יודעים, נמצא מצפון לכפר. באותם המערות שם מצפון לכפר שיש שם שרידים של קו, ולכן הייתה בעיה איך להבטיח את המים לארץ ישראל ואיך להבטיח את השטח לצרפתי, את הדרכים לצרפתים, ולכן קבעו שהקו יעבור מצפון לבתים של לבנון, הוא יעבור 100 מטר מדרום לדרך. לבתים של, כולה, לבתים, שנייה, לבתים של מטולה, לא של לבנון. של מטולה, סליחה. הקו יעבור 100 מטר מדרום לדרך שהולכת בין קונטרה לבין צור. מה עושים עם, רגע, באמצע יש את מעיין הדן, עם תל דן, והם כותבים במפורש שתל דן או תל אל קדי, בשמו הערבי, כולו יהיה בארץ ישראל, ועל ידי כך המעיינות שלו שנובעים ממערב לתל, יהיו כולם בארץ ישראל. כלומר, המעיינות של הדן כולם בארץ ישראל. החצבני מתחיל הרבה יותר צפונה, הוא מתחיל הרבה יותר צפונה ליד העיר חצביה, ולכן אפשר היה לחתוך. עם הבניאס הייתה בעיה, כי אם היו מביאים את המים לארץ ישראל, אז הדרך לא הייתה של הצרפתים. אם היו משאירים את הדרך אצל הצרפתים, אז המים היו לא מגיעים לארץ ישראל, ואז נקבע שם כלל מאוד מעניין. המים, תושבי הכפר יוכלו להשתמש במים כפי שהם משתמשים עכשיו, אבל כל שאר המים יוזרם חופשי לארץ ישראל. כלומר, מעיין הבניאס, כל המים, פרט למה שהכפריים המקומיים משתמשים, זורם לתוך ארץ ישראל, שזה פחות או יותר רבע מכמות המים של הירדן. יש רבע מגיע מהבניאס, רבע מהחצבני, והחצי ממעיינות הדן. ואז עולים לרמת הגולן, ושם מסתבר דבר מאוד מאוד מעניין. הקו שהזכרתי אותו קודם, שחוצה את רמת הגולן ויורד בנחל המשושים, באותו זמן בכל שטח רמת הגולן יושב שבט בדואי, שנקרא בני פדיל. חצי מיושב וחצי מסתובב בשטח. האמיר שלו נקרא, שנייה אחת, האמיר פאור, שהארמון שלו נמצא בצומת קיבוץ הגושרים. הארמון שלו נמצא בצומת האמיר, אנחנו קוראים לזה היום בתור צומת אמיר, אבל זה צומת האמיר שנמצאת ברמת הגולן, שם עדיין נמצאים השרידים של הארמון שלו, והקו שנקבע בין הבריטים לצרפתים חוצה את השטח של הבדואים. ואז אמרו, רגע, אי אפשר את זה, צריך שכל הבדואים יהיו, או שכל השבט יהיה או בצרפת או בשטח הבריטי, אבל איך קובעים למי? ואז הם שוב הולכים ואומרים, בוא נסתכל בתנך, נקרא לנערה ונשאל את פיה, מסופר על רבקה שבא לקחת אותה ככלה ליצחק.
קוראים לשייך, ואומרים תחליט אתה, אתה רוצה להיות תחת הצרפתים או תחת הבריטים? התשובה של השייך מאוד מעניינת, היא נמצאת אצל ניוקום בתוך הדוח שלו. הוא אומר, שאלנו את השטח, הוא אמר דבר זה, תראו, אני אוהב עם הבריטים, הבריטים נותנים לנו פה עצמאות, אנחנו נלחמים בצרפתים, הצרפתים זה אויבים שלנו, אבל אני יודע שהיום מה שיש של בריטניה, מחר זה יהיה המדינה היהודית, ואני לא רוצה שהנכדים שלי יהיו תחת המדינה היהודית, ולכן אפילו שאני לא סובל את הצרפתים, אני רוצה להישאר תחת הצרפתים, כי בסופו של דבר הצרפתים קיבלו מנדט ויתנו בסוף עצמאות, ואני אשאר עם העולם הערבי שלי. ולכן מעבירים את הקו שנקבע ב-1920, מעבירים אותו מערבה, אבל לא עד הירדן. לא עד הירדן, הקו הוא איננו על הירדן, הוא במחצית הגובה של רמת הגולן ממזרח לירדן, הירדן בכלל לא נזכר בהסכם, כי כל המים אמורים להישאר בארץ ישראל, גם להשקיה וגם, ותכף אני אגיד פה, נוסף דבר חדש. אוקיי, מעבירים... יש לי שאלה אליך. כן, כן. אם הוא היה אומר שאני רוצה להיות בשטח של הבריטים... היו מעבירים את הקו עד לקונטרה. היינו ברמת הגולן. נכון. הוא לגיטימי. אמת, והכל אמת. תלוי באמיר פאור. במקרה הזה כן, אבל מכיוון שהעבירו שטח שהיה אמור להיות לכאורה בריטי לצרפתים, אז צריך למצוא מה להעביר בחזרה. ואז הולכים דרומה, ובלחץ של סמואל, א', כל הכנרת נשארת בארץ ישראל, מקודם הייתה חצויה, ומוצאים שממזרח לכנרת, באזור של אנגב של היום, יש שטחים ששייכים לבהיים, שיושבים בחיפה ובעכו, ומנהיג הבהיים הוא לא פחות ולא יותר, סר בריטי, סר אבס, הוא קיבל תואר של סר בבריטניה, והוא היה נתין בריטי, ואז אמרו, אוקיי, בוא נעשה פה את החלפים, ניתן את כל הכנרת לארץ ישראל, וכולל את כל השטח ממזרח לכנרת. אותו שטח שאחר כך מוקמים עליו אנגה ומאוחר יותר מעגן וכו', כל השטח הזה נעביר קו שילך מצפון לאנגה באזור נוקב, יעלה קצת לחצי הגובה לרמת הגולן, ימשיך ובסופו של דבר יגיע עד לחמת גדר, עד לאל חמה. וכל השטח הזה יהיה פיצוי על השטח של רמת הגולן. ולמה יגיע לאל חמה ומה יעשו בשטח? פה נכנס אלמנט חדש וזה אדון רוטנברג. פנחס רוטנברג באותו זמן מפעיל את כל הקשרים להשיג את הזיכיון על מי הירדן כדי לבנות את התחנה ההידרואלקטרית. ובתוכנית הראשונית שלו הוא שואף להפוך את הכנרת למאגר המים של המפעל ההידרואלקטרי. ואיך לעשות את זה? על ידי כך שהוא יבנה תעלה מאזור חמת גדר אל חמה, אל הכנרת, שדרכה יוזרמו המים של הירמוך אל הכנרת, כדי לשמור על גובה המים, והמים יוכלו לזרום בחזרה, כאשר יש עודף מים בתוך הכנרת, ועל ידי כך לצרף את כל הכנרת וכל האזור של אל חמה לתוך ארץ ישראל, והבריטים והצרפתים מקבלים את זה. נוצר רק בעיה אחת, מה יהיה בצפון מזרח הכנרת? כי שם במצב קבעו שהקו יהיה 10 מטר מקו המים, אבל הכנרת עולה ויורדת, בעיקר אז חשבו שהכנרת תעלה כתוצאה מהזרמת המים של הירמוך אל הכנרת בתעלה של רוטנברג, ואז אם המים יעלו, יחסו את קו הגבול, ועל פי החוק הבינלאומי, אם יש למדינה נגיעה באגם,
אתה לא יכול לעשות באגם כל מה שאתה רוצה, ואז אם יהיה לסוריה נגיעה באגם, אז ארץ ישראל לא תוכל לעשות בכנרת מה שהיא רוצה לה בהסכם עם סוריה, ואז קבעו שם כלל לדורות, קו המים בצפון מזרח הכנרת יהיה תמיד 10 מטר מקו המים, אם המים עולים הקו זז מזרחה, אם המים יורדים הקו זז מערבה, קו גבול נייד, בהתאם לגובה פני המים. אבל כמה שאני יודע, אסד בדיונים עם רבין רצה להגיע לכנרת ובסך הכל הסכימו. לא. לא הסכימו. לא, מכיוון שהמדבר אליכם ישב לא בזמן רבין אלא בזמן ברק, כשברק הלך לוועידת השלום בשפרסדן, אני הייתי איש הגבולות של המשלחת הישראלית, ואני ישבתי עם הסורים כדי לקבוע איפה שעקב. הסורים, שוב, הביטוי היה, טוב, אנחנו נגיע ברק לזה. אמר, לא אתן לחייל סורי לשכשך את רגליו במאה הכנרת. ואסד אמר, אני רוצה לעשות מנגל על שפת הכנרת כפי שעשיתי. אז אמרתי, אין שום בעיה, יעשה מנגל, אבל לא ייכנס לתוך הכנרת. אבל לא, למעשה, אנחנו רצינו לפחות את הכביש עוקף הכנרת שישאר אצלנו, ועוד כמה דברים, בסופו של דבר, זה לא נסתייע. בעיקר בגלל בעיית הגבול. אנחנו נדבר על זה בעתיד בהרחבה. כן, כשאנחנו נגיע נדבר על זה. בכל אופן, זאת הקביעה שנקבעה, זה לקח 3 שנים להגיע להסכמה הזאת, עד כדי כך שבארץ ישראל נערך מפקד אוכלוסין ב-1922, מטולה וחלסה, היום קריית שמונה וכל היישובים, שבאצבע הגליל לא נפקדו במפקד הזה, כי הם היו אז בתוך לבנון. עד כדי כך שתושבי מטולה הצביעו לפרלמנט הלבנוני ב-1921, כאשר הפרלמנט הלבנוני הוקם. רק במרס 1923 נחתם ההסכם של קו הגבול החדש, והוא הושלם, עוד שנה לקח להחליף את כל השטחים ואת כל הדברים הללו, ואפילו לאחר מכן נחתם הסכם מיוחד שנקרא הסכם לשכנות טובה, כי הסתבר שכמו שמטולה נשארו לקרקעות בצד אחד, עוד היו לעוד כמה כפרים קרקעות בצד השני, ולכן עשו הסדרים שיוכלו לאבד את השטח, אנשי מטולה איבדו את השטח שלהם במרץ היו משך כל תקופת המנדט, ואפילו שילמו מיסים על השטח הזה לממשלת לבנון, כי היו קשרים טובים ומסודרים בין צרפת לבין בריטניה באזור הזה, וכך למעשה נקבע קו גבול הצפון, שהוא היה הקו היחידי שקיבל מעמד שקו גבול בינלאומי, מכיוון שהוא נחתם בהסכם בין שתי מדינות שהיו ריבוניות בשטח. צרפת מצד אחד, בריטניה מצד שני. וזה מה שקרוי הגבול הבינלאומי בין ארץ ישראל, ואחר כך מדינת ישראל מול לבנון ומול סוריה. הבריטים הקימו יחד עם הצרפתים עמודים, 71 עמודים לאורך הקו, וכתוב בדיוק בהסכם, הקו ילך מפה לפה, מפה לפה, לא תמיד ברור למה הכוונה, כי הוא מתחיל ברכס ראש הנקרה, ואין דבר כזה רכס ראש הנקרה קו אחד, כי זה רכס שרוחבו כ-300 מטר, ולכן איפשהו יעבור וילך בוודי הזה ויעלה בוודי ההוא, אין הסכם מדויק על כל מטר ומטר, עד היום דרך אגב אין לנו הסכם כזה עם לבנון, וזה עלה לדיון בזמן שדיברו על המים הכלכליים, ונדבר על זה בהמשך, אבל זה היה למעשה קו הגבול שנקבע בין ארץ ישראל לבין סוריה, בין ארץ ישראל לבין לבנון, כקו הגבול הבינלאומי, כאמור סופית במרס 1923. אז אני מציע שנעצור פה,
ואנחנו נשאר לנו רק את הקו המזרחי, אבל זה בהזדמנות אם אתה רוצה. לא, אתה רוצה להמשיך, אם נשאר עוד קו, אז לי אין בעיה, זה הקו המזרחי. נו, דבר על הקו המזרחי, איך נקבע הקו המזרחי? יפה, הקו המזרחי, וזה שוב הנקודה, אנחנו זוכרים מה שביקשה התנועה הציונית, ואנחנו זוכרים מה שאמרתי כבר, שב-1920 הבריטים אמרו לעבדאללה, שב פה בינתיים עד שנחליט מה קורה עם השטח הזה. הנציב העליון סמואל היה לכאורה גם אחראי על השטח של עבר הירדן, השטח שממזרח לירדן, אבל עוד לא נקבע שם קו. צ'רצ'יל שמונה לשר המושבות, בינתיים כל הנושא של המזרח התיכון עבר לטיפולו של משרד המושבות, קודם היה במשרד החוץ הבריטי, צ'רצ'יל מגיע לקהיר, מכנס את כל הפקידות הבריטית שמסתובבת במזרח התיכון, כדי להחליט מה, איך מנהלים את המזרח התיכון. בוועידת קהיר במרס 1921, מחליטים קודם, מה שהזכרתי כבר קודם, ליצור את עיראק ולהמליך את פייסל על עיראק, מחליטים בקשר לעבר הירדן להשאיר את עבדאללה עוד 6 חודשים ולראות איך הוא מסתדר ומנהל את השטח, ובינתיים מאשרים את השליטה הבריטית על ארץ ישראל, בלי שקובעים בדיוק היכן הקו. עבדאללה יושב לו, הוא זונח את צלט שהייתה העיר הגדולה שם, ומתיישב בכפר הצ'רקסי אמן, והופך אותו לעיר הבירה שלו, לאט לאט מתחיל לבנות שם את המרכז המנהלי, אבל עדיין לא ברור איפה הקו עובר בין ארץ ישראל לעבר הירדן. מחכים עוד שנה, ואז 3 גורמים מביאים לצורך בקביעת הקו. מצד אחד, מתכננים להקים חוקה לארץ ישראל, וחוקה, חוק צריך שיהיה לו תחולה טריטוריאלית, איפה החוק הזה קיים. וצריך לקבוע סופית, יש כבר קו בצפון, יש קו בדרום, אבל לא ברור איפה הקו במזרח. דבר שני, בונים או הולכים לאשר סופית את המנדט על ארץ ישראל בספר המנדט, כאשר צ'רצ'יל, ממשלת בריטניה למעשה, מחליטה שכל מה שנוגע לבית הלאומי היהודי לא יחול על שטח עבר הירדן, כי שם הם נותנים את זה לעבדאללה כחלק מההבטחה לאביו. אבל צריך לקבוע היכן הקו. ודבר שלישי, מתחילים לדון בניצול, במתן זיכיון לניצול אוצרות ים המלח של נובומייסקי, ולא ברור למי שייך ים המלח. האם זה עבר עדן, האם זה עבר ישראל. ואז סמואל פונה למשרד החוץ הבריטי ואומר, בעצם משרד המושבות, תגידו לי איפה הקו. משרד המושבות פונה למשרד החוץ, משרד החוץ אומר, מה אתם שואלים אותנו? סמואל היה שר בממשלת בריטניה, הוא פקיד בריטי נאמן, הוא גם אוהד הציונות, הוא יושב בשטח, הוא יודע יותר טוב מכולם, שהוא יחליט איפה שהקו. סמואל שולח קו שהוא מציע לכלול בו את עקבה בתוך ארץ ישראל, אומר לו משרד החוץ הבריטי, זה לא, עקבה נכבשה על ידי הכוחות של פייסל, עקבה זה המוצא היחידי של עבר הירדן אל הים, עקבה לא תיכנס אליך, ואז הוא קובע קו במשפט אחד ארוך, קו שמתחיל בנקודה בים האדום, ים סוף, 2 מייל מערבית לעקבה, עולה צפונה במרכז ואדי ערבה, פסיק ים המלח, פסיק הירדן, פסיק, עד למקום המפגש עם הירמוך, עולה בירמוך עד לגבול הסורי. זה הקו שקובע סמואל, ובזה נקבע הקו המזרחי של ארץ ישראל, ובהחלטת, או בספר המנדט של ארץ, בהחלטה
שמתפרסמת גם בעיתון הרשמי, נאמר שוב כל הסעיפים שנוגעים לבית הלאומי היהודי לא יחולו מזרחית לקו הזה. והם, ושוב, חוזר ההצהרה של סמואל על הכיוון של הקו הזה, וכך נקבע בעצם הקו המזרחי של ארץ ישראל, שכמובן לא בירדן ולא בים המלח לא סומן, בערבה גם זה לא סומן, כי חבל היה לבריטים לבזבז כסף על לסמן שטח שהם שולטים משני צדדיו, ורק ב-46 כשירדן קיבלה עצמאות, סימנו שטח קטן בין אילת לעקבה, סימנו את קו הגבול, וכך הקו הזה נשאר בלתי מסומן עד להסכם השלום בין ישראל לבין ירדן שנחתם ב-1994. רק אז סימנו לראשונה את הקו הזה. קו מאוד בעייתי, כי אף אחד לא ידע מה זה אמצע ודי ערבה, כי ודי ערבה זה גם הנחל וגם העמק. מה זה אמצע ים המלח, איך קובעים אמצע ים המלח, מה לעשות עם הירדן שכל הזמן משנה את כיוונו, ואיפה זה אמצע ירדן, אבל בכל הבעיות האלה דנו מאוחר יותר. מה שחשוב לענייננו, שלאחר שנקבע סופית הגבול עם סוריה ב-1923, נוצרה על מפת המזרח התיכון ועל מפת העולם, יחידת שטח חדשה, שהבריטים קראו לה פלסטיין, בשפתם שלהם באנגלית, באותה תקופה הייתה נהוגה בארץ שיטת שלושת השפות, אנגלית, ערבית ועברית, אז באנגלית קראו לארץ פלסטיין, בערבית פלסטין, ובעברית אנחנו רצינו שיקראו לזה ארץ ישראל, הבריטים אמרו זה מוגזם, ולכן סוכם סופית שיקראו לה פלסטינה עם סין ועם תף, פלסטינה, פתח מרכאות א', גרשיים, י', סגור מרכאות, מה זה א', י'? ארץ ישראל. יפה, ליצני תקופת המנדט אמרו שזה גם כן שלוש שפות. אנחנו אומרים ארץ ישראל, ארץ ישראל, הערבים אומרים ארץ ישמעאל, והבריטים אומרים אנחנו יודעים. זה א' י' בשלוש שפות שנקבעה הארץ. זה השטח שכולל בערך 27,000 קילומטר רבוע, לא לפי הדרישה הציונית, זה מה שמביא לכך שהתנועה של ז'בוטינסקי מתחילה בטיעון של שתי גדות לירדן, דבר שמביא בסוף לפרישה של התנועה הרוויזיוניסטית מהתנועה הציונית. טוב, אנחנו נדבר על זה בזה אנחנו נדבר על זה בהמשך. יש את ארץ ישראל, עכשיו נראה מה קורה איתה. אז אני סוגר את ההקלטה, תודה רבה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.